כפיים! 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 זה פיזיותרפיה, כפיים! במוצאי שבת? לא במוצאי שבת, מה? אנחנו 12 שנה שם. באמת? כל מוצאי שבת בדדו, בחמש, שש. יש לנו גם שם רקדניות. הוא גם מתופף איתנו שם, כן, בדדו. בדדו כן. בדדו כן, הוא איתנו. הוא אחד החשובים. לא, לא הבנתם, אתם הוצאתם פוטנציאל... נכון, אנחנו באנו לבקר את החבר, ו... הוא איתנו בלהקה. אנחנו עובדים על אנרגיה סולארית. אז תדעי לך, בדדו במוצאי שבת. פשוט כולם היו באמצע אוכל, שמענו, אמרנו, תכף תיגמר הארוחה, נצא החוצה. אתם עוד פה, איזה כיף. אפשר עוד כיוון? זה באמת מרים, זה בהחלט מרים. אנחנו מקבלים 60 שניות לנשום אוויר ועוד 40 שניות למים. בסדר. זה קשה? זה אנרגיה הזאת, כל הגוף שלי עובד. לא, זה איכה לי עם הטבעות נראה לי, לא? אפשר להוריד. לא, רואי, טוב. יאללה, בוא ננסם. מה את רוצה? תסיימי את הסיגריה, כי אנחנו מעשנים אותה עם הרוח. בסדר? יש לי גם דודים שיש להם להתה. אני לא עושה סיגריה. את מכירה אותי היום. עשתה לי ורטיש, ורטיש בצרפתית. כן, ורטיגו, אבל ורטיש בצרפתית. ואני מתנצל, סליחה, מה אתה אומר? החלפתי ביניך כמה כול. כן, אני לא... אני אעשה מה שאת רוצה, מה שאת רוצה. זה יותר קל.
רגע, לא. תראי.